ראש הממשלה אמר בעזרת השם מתפללים לבורא עולם. השדרנית הזדעזעה. אמר ראש הממשלת ישראל אומר בעזרת השם מתפלל לבורא עולם. איך היא אמרה? אנחנו צריכים להתפלל למכון ויצמן, לסמוך על מכון ויצמן, השם ירחם ויציל. נו תפדל, איפה מכון ויצמן? נו מכון ויצמן, בוא מכון ויצמן, על מה את מדבר? אנשים מסכנים. מי שאין לו אמונה בבורא עולם, אני מרחם עליו, אני מתפלל עליו שהקדוש ברוך הוא יאיר לו את העיניים. מה אתה עושה בעולם? מי ברא אותך? מי מחיה אותך כל רגע ורגע? מי נותן לך חיים? מה אתה חושב, שהעולם הזה יפקר? חושב שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? פדל, נראה אותך גיבור עכשיו. חיידה קורונה קטן וכל העולם בפחד וחלחלה ורעדים, אנשים צועקים אחד על השני, אל תתקרב אליי, אל תזה. ממה אתה מפחד? מחיידה קטן? מבורא עולם אתה לא מפחד? ממי שברא אותך אתה לא מפחד? אתה לא עושה לו חשבון? זה הזמן, אחים יקרים, לחזק את האמונה בבורא עולם. יש מנהיג לבירה. ואם אתם חלשים בזה, זה הזמן שתשאלו את עצמכם, מי ברא אותי? מי ברא את העיניים שלי? מי ברא את האוזניים שלי? מי ברא את הלב שלי? מי ברא את הריאות שלי? מי ברא את כל כדור הארץ? מי ברא חיידקים? הרי מה זה חיידק? חיידק זה כמו בג שיש במחשב. במחשב לפעמים יש לו בגים, בגים זה טעויות במחשב. חיידק זה פשוט מאוד חיידק שהגוף לא יודע להתמודד איתו. מי ברא את הגוף ומי ברא את החיידק? אם אנחנו נבין שהחיידק הזה הוא שליח של השם יתברך, הקורונה הזה זה שליח של השם יתברך, שוב אין לנו ממה לפחד, זה שליח של אבא שבשמיים, וכל מה שהשם עושה בעולם לטובה הוא עושה. גם בתקופה הזאת, כל מה שהשם עושה בעולם לטובה הוא עושה, ואני לומד תורה יותר מה שאני לומד ביום רגיל, ואני רואה את הילדים שלי, אני לומד להכיר את הילדים שלי, אני בקושי מכיר אותם. סוף סוף אני בבית קצת, סוף סוף אני בן אדם. אני מסתכל על זה ואני אומר, ריבונו של עולם, נתן לי באמת תקופה יפה. מי שלא רואה את התקופה הזו כתקופה יפה, זה בגלל שהוא לא מחפש את הטוב. כל מה שהשם עושה בעולם לטובה הוא עושה,